עוד פעם. מה אתה? אבל גם את... כן, אני לא זכרתי פיקס, אבל אני כן זכרתי. 3, 4 רוח הדברים. גבע עליתי ובקע ירדתי, יער טעיתי בכרמל, אשר ביקשתי אותה מצאתי, רואה בעמק יזרעאל. שובי הפוך, גוטה, הפוך. אחותי רואה, שובי מחולל הזמר, מזמר הזמר, אחותי רואה. עכשיו מדינת אגוז. עכשיו כולם ידעו את זה. לא לעבור לנכדים. שלא תגידו פעם במה. אנחנו נפיץ את זה ביוטיוב. אברהם עוד יעביר את זה. מדינת אגוז. יערה. צריך עם בן זוג. זה אני יודע. אני מהראשונים של היום. ככה. אז זה גם סבא יודע אבל לרקוד. רק הראשונה מחזיקה אגוז ביד, האחרים. לא, זה זוגות. ככה, מתרכזים ביחד. יאללה, אלמה, תצטרפי. היה לפני יום העצמאות דורית קדמון. בבקשה, נו. אל גינת אגוז. ירדתי. זה לא לימדת אותנו. לא, סיפרת לנו. זה מסובך. זה למתקדמים. קשה.